בשבוע שעבר התחלנו ללמוד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה י"ג, ואמרנו שהתורה הזאת יש לה שייכות לעניין של ראש השנה ובהמשך התורה. נחזור קצת, נחזור בקצרה על מה שדיברנו בשבוע שעבר, ובפרט שפה רבנו מלמד אותנו נקודה מאוד מאוד עמוקה, שעל הנושא הזה רבי נתן אמר, הושיע את שמעתי לפני כמה ימים מהרב אמר שעל ידי שמחה ותיקון הכללי אז מזיזים את הטילים. הוא אמר שצריך לרדת בית המקדש השלישי, וכתוב, חז"ל אומרים שבית המקדש השלישי יהיה מאש. אז מה שאנחנו רואים את האש באוויר זה ניצוצות של בית המקדש שעכשיו יורד לעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתעורר בתשובה, אז זה בא בצורה כזאת. ובעזרת השם שנזכה לראות רחמים וחסדים על עם ישראל. אבל רבנו מלמד אותנו בתורה הזאת, הוא מגלה סוד. זה סוד מאוד גדול, שרבי נתן אמר על זה, שאילו לא באתי לעולם והתקרבתי לרבי נחמן מברסלב, רק לשמוע את הדבר הזה, דיינו. כל כך הוא החשיב את העניין הזה. והתחלנו לדבר על זה בשבוע שעבר, אבל מכיוון שהנושא עמוק, אנחנו נחזור על זה. אומר רבנו שיש צדיק, שהוא נקרא, יש פסוק בספר משלי, לוקח נפשות חכם ויורד עוז מבטחה. אז מה זה לוקח נפשות חכם? מה הכוונה לוקח נפשות חכם? מה המשמעות של הדבר? אז מגלה לנו סוד, רבנו מגלה לנו סוד, שיש צדיק שבשעה שאנחנו באים אליו, בפרט מתכנסים הרבה אנשים ביחד, ובהמשך אנחנו נראה שבעיקר זה קורה בראש השנה, ואז הצדיק לוקח, החכם, הוא לוקח את הנפשות ועולה איתם, עולה איתם למקום רוחני מאוד גבוה, ואז אחר כך הנפשות חוזרות למטה, הנשמה חוזרת למטה, וזה נקרא ויורד, הן יורדות בחזרה למטה, אבל מתקיים בהם עוז מבטחה. מסביר רבנו מה הכוונה. אחרי העלייה, לוקח נפשות חכם, לוקח אותם ועולה איתם לאיזה עולם רוחני גבוה, ולאחר מכן ויורד עוז מבטחה, יורד עם הנשמות והן מרוויחות עוז מבטחה. מה הכוונה? מה זה עוז מבטחה? אומר רבנו, לכל נשמה ונשמה שהייתה בעלייה הזאת מתגלה לה תורה, השגה, הבנה ואמונה לפי בחינתה. מה קורה? עכשיו קצת נתרגם, קצת נוריד את הדברים אלינו. אומר רבנו שיש כזה צדיק שיכול להעלות את הנשמות, ואז הוא לוקח את הנשמה של האדם,
הוא עולה איתה למקום רוחני מאוד גבוה. איזה עולם, אולי, הוא לא אומר לנו רבנו, היכלות, זה גם תלוי כל אדם ואדם לפי עניינו. לוקח את הנשמה, מעלה אותה להיכלות הבריאה, עולם הבריאה, עולם האצילות, לעולמות רוחני מאוד גבוהים. הנשמה מתרשמת, היא מקבלת במקומות האלה, היא מקבלת רשמים, מקבלת השגות והבנות מאוד מאוד עמוקות, ולאחר מכן הנשמה חוזרת לאדם. חוזרת לאדם, ואז באדם לאט לאט מתחיל להתגלה כל התורה שהנשמה קיבלה. אבל מה זה הבא הכוונה? אנחנו נוסעים לרבנו, אנחנו לא מרגישים שאנחנו עולים לעולם האצילות, ולכל היותר אנחנו מתלוננים על שהמיטה לא נוחה, ואנחנו יש לנו הקפדות על כל הטיטולי דרך, והאוקראינים האלה, איזה רכבים יש להם, וכמה זמן אנחנו ממתינים בשדה תעופה, יש עיכובים. אז איפה הנשמה עלתה למקום רוחני מאוד גבוה? אז הוא באמת כתוב בספר של רבנו האר"י הקדוש בעץ חיים ובשאר כוונות, כתוב שיש מצב כזה, אנחנו לא מעיינים בזה יותר מדי לעומק, רק שנדע, יש כזה מצב, האדם נמצא פה, האדם חי, חווה את המציאות של העולם, ובשעה הזאת הנשמה שלו יכולה לעלות למקום רוחני מאוד מאוד גבוה ולקבל מתנות, לקבל קניינים רוחניים מאוד גבוהים, ואדם אפילו לא יודע את זה. יש כזה דבר. דוגמה לדבר, מצאנו את זה שהיו כמה וכמה צדיקים שאמרו שבשעה שהם ישנו, הנשמה שלהם הייתה באיזושהי ישיבה של מעלה, למדה תורה, ובבוקר שהם קמו הם לא זכרו את זה. הם אפילו לא זכרו בכלל שהם היו למעלה. זה לא חלום שהם זכרו, זה חלום או מעין חלום שהם בכלל לא זכרו אותו. בשעה שהם חזרו, בשעה שהם התעוררו בבוקר, הם לא זכרו מה הם למדו בלילה, מה השמה שלהם למדה בלילה. אבל במשך היום פתאום הם יודעים, פתאום הם מגלים איזה הבנות חדשות בתורה, והם לא יודעים, הם לא יודעים שזה בעצם ממה שהנשמה שלהם קיבלה בלילה. זאת אומרת, יש פה שלבים, יש פה איזשהו מהלך רוחני, שכבר רבנו האר"י הקדוש מסביר את המהלך הזה. שהאדם לא יודע, בעולם הזה, פה במציאות שלנו, האדם לא יודע, הנשמה שלו עלתה, קיבלה תורה, הנשמה חוזרת, ואז היא מתחילה לגלות את זה לאדם. ואיך זה מתגלה? הבן איש חי קורא לזה בתמירו דה שכל, הכוונה בתמירו זה בסוד, בהסתרה, בהסתרה של השכל. פתאום אדם חושב מחשבות, פתאום הוא חושב מחשבות חדשות, פתאום הוא מבין דברים חדשים, ואנחנו לא שמים לב לזה, רגע, מאיפה בעצם אנחנו הבנו את כל ההבנות החדשות האלה? מאיפה כל ההשגות החדשות האלה? אנחנו לא יודעים מאיפה זה בא, מאיפה זה בא. אז בא רבנו האר"י הקדוש וכבר מגלה לנו שיש כזה דבר, שהנשמה של האדם עלתה למעלה, למדה, קיבלה דברים, חוזרת לאדם, ולאט לאט היא מתחילה פתאום להחכים אותו, להבהיר לו את ההבהרות האלה, לתת לו את ההבנות האלה. אבל אנחנו כל זה, זה נעשה בצורה שנעלמת מאיתנו. אנחנו לא רואים את כל התהליך הזה, אנחנו לא יודעים את כל התהליך הזה. מה אנחנו כן רואים? פתאום האדם מקבל שכל חדש, הבנות חדשות לגמרי. וזה לא רק, זה גם הבנות חדשות וגם רצונות חדשים לגמרי. האדם יודע, יש הבן אדם אומר, ומן הסתם זה כולנו, אני מכיר את עצמי, אדם אומר, אני מכיר את עצמי, אני יודע מה אני רוצה. אני יודע, אני זוכר את כל החלומות שלי ב-20 שנה האחרונות. אני יודע שמה שחלמתי זה היה, זה היה מורכב מכמה חלקים, מזוודה של מיליון דולר, במרצדס 2014, וכן הלאה וכן הלאה. היה פה סדרה של שאיפות, חלומות ורצונות, ואני לא יודע פתאום, פתאום אני רוצה בכלל דברים אחרים. פתאום אני רוצה להתבודד, פתאום אני רוצה להתקרב לצדיק, פתאום אני רוצה את הקדוש ברוך הוא. האדם אומר, רגע, מאיפה, לא שמים לב, אבל מאיפה זה נולד בכלל, כל הרצונות האלה? אז כל זה, גם הבנות וגם רצונות והרגשות שבלב, יש לזה שורש. ופה רבנו האר"י התחיל לגלות את זה, ורבנו מוסיף עכשיו עוד נדבך מאוד חשוב בהבנה של הדבר. רבנו האר"י כותב, הנשמה של האדם עלתה למעלה, זה נקרא לעלות בסוד העיבור. הייתה איפה שהיא הייתה, לעתיד לבוא נדע איפה היא הייתה, יכול להיות שפתאום הנשמה הלכה לטייל שם באיזו ישיבה, שאלו אותה איזו ישיבה את רוצה ללמוד, איפה את רוצה להתפלל, אז הנשמה אמרה, היום אני רוצה ללמוד בישיבה של יונתן בן עוזיאל. אז היא לקחו אותה לישיבה של יונתן בן עוזיאל למעלה, היא קיבלה מה שהיא קיבלה. האדם לא יודע את זה, פתאום במשך היום
זה מתגלה לאדם מה, מה הנשמה קיבלה. פתאום יש לו שכל חדש לגמרי, הבנות חדשות, רצונות חדשים לגמרי. ואז החיים מתחילים פתאום להשתנות, ואנחנו לא יודעים אפילו למה, אנחנו לא יודעים מאיפה זה בא. זה, את זה, את היסוד הזה כבר כותב רבנו אריה הקדוש. אבל רבנו פה מגלה לנו עוד יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. רבנו אומר, מאיפה זה נמשך? מאיפה זה קורה הדבר הזה? אז רבנו אומר, שיש צדיק כזה, שכשאנחנו מגיעים אליו, כשאנחנו באים אליו, מה זה, מה הכוונה באים אליו? אם הוא כבר לא, אם הוא נפטר, אז באנו לציון שלו. ואם הוא בחיים, אז באנו אליו בחיי חיותו, באנו אליו. ועצם ההתקרבות אל הצדיק, אז הצדיק יכול לקחת את הנשמה שלנו, להעלות אותה בסוד העיבור, לגלות לתורה, ואז הנשמה חוזרת בחזרה לאדם, ולאט לאט פתאום האדם רואה כל החיים שלי משתנים. וזה אחד, אז זה רבי נתן כותב, ותמיד זקני ברסלב תמיד היו אומרים את הנקודה הזאת, בפרט בדור שלנו רואים את זה יותר, הרבה יותר מאשר ראו את זה בדורות הקודמים. האדם נוסע לצדיק, אדם נוסע לרבנו, ובסדר, הוא הרגיש טוב, ברוך השם, אמר תיקון הכללי, היה לו התעוררות, שאל שם מה צריך לעשות באומן, אמרו לו, תיתן פרוטה לצדקה, בידוי דברים, תיקון כללי, והבטיחו לך תיקון. האדם בסדר, עשה את זה, הרגיש בסדר, יחסית היה לו טוב שם, כי גם רקדו קצת בציון, אחר רבנו נגילה, והיה נחמד כזה, הייתה אווירה נחמדה. אבל כשחוזרים לארץ, פתאום אדם מרגיש שכל החיים שלו מתחילים להשתנות. יש פה איזה מהלך שמשנה לאדם את כל החיים שלו. ואנחנו בעצמי לא, אנחנו לא שמים לב. מדוע? כי כל דבר בקדושה, בפרט דבר רוחני גבוה בקדושה, בא בהיסח הדעת. זה מה שהגמרא אומרת, משיח בא בהיסח הדעת. הדברים נעשים ואנחנו לא שמים לב איך הם נעשים. אבל אם נתבונן, אם האדם יעצור, יסתכל על עצמו רגע, איפה אני עכשיו, המציאות שלי, הפנימית שלי, איפה אני עכשיו, איפה הייתי לפני שנה, ואדם יגיד, תשמע, בפנים חדשות, זה, לא, זה בן אדם חדש, זה כבר לא אני, פתאום יש פה איזו מציאות חדשה לגמרי, אני זוכר איפה, מה רציתי, מה עשיתי לפני שנה, ואיפה אני נמצא היום, זה בן אדם אחר לגמרי. עכשיו, אנחנו לא יודעים מאיפה זה בא, מאיפה זה מתחיל הדבר הזה, בתורה הזאת רבנו מגלה לנו, זה הנסיעה לרבנו. לכן זה סכנה גדולה מאוד לנסוע לרבנו, כי אתה לא יודע איפה תמצא את עצמך עוד שנה. אתה נוסע לרבנו, זה לא, זה, צריך להגיד את זה, כי יש כאלה אנשים שבאים אחר כך, אחרי שנסעו לרבנו, מתחילים כל השינויים לעבור עליהם, אז הם אומרים, רגע, זה מקח טעות, יש פה איזה, יטעו אותי בכל הנסיעה. אני שאלתי פעם יהודי, אמר לי, תשמע, יטעו אותי בנסיעה. שאלתי אותו, למה יטעו אותך? אומר, תשמע, אמרו לי תיקון, שאני אקבל את התיקון הנצחי שלי, רבנו יעשה לי טובה, שאני מאמנתי, לזה נסעתי. מאז שחזרתי, כל העולם שלי מתהפך באינסוף התהפכויות. אז איפה התיקון? באמת, מה התשובה? זה גוף התיקון. זה בדיוק מה שעובר עליך, זה בדיוק התיקון. ומדוע? מכיוון שהצדיק מעלה אותנו. זה סוד מאוד גדול. ורבי נתן אומר, זה מה שאמרנו בהתחלה, שאומר, לא באתי לעולם והתקרבתי לרבנו רק בשביל לשמוע את הדיבור הזה דיינו. כי כל נשמה, כל אדם נמצא פה בעולם הזה בהסתרה. בשביל זה באנו לעולם, לתקן את ההסתרה הזאת. ההסתרה זה מידות לא טובות, זה תאוות, זה מחשבות, זה רצונות של העולם הזה. זה נקרא הסתרה. שאנחנו רוצים את העולם הזה. ומאוד קשה, מאוד קשה לשבור את ההסתרה הזאת. וכולנו, מן הסתם, כל אחד מאיתנו מרגיש, בפרט שיש בזה הרבה רובדים להסתרה הזאת. כל תאווה, כל מידה לא טובה, כל שיגעון שיש לנו בראש, זה בעצם ההסתרה שאותה אנחנו צריכים לברר. אומר רבנו ארי, איך מבררים את ההסתרה? באיזה אופן האדם, באיפה מתחיל התיקון של האדם? ואומר רבנו ארי, זה יסוד מאוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול. אומר, הכל מתחיל, זה נקרא בהתנוצצות המוחין. זה צריך להעיר אור רוחני של דעת, של הבנה, של רצונות בתוך האדם, וזה מברר לאדם את ההסתרה. כי אפשר להגיד, אם האדם נמצא מאחורי מסך, ואנחנו מאחורי מסך, אם אין איזושהי התנוצצות בתוך לב האדם, אתה יכול להגיד לבן אדם את כל התורות, את כל הסודות, את כל החוכמות שבעולם, הוא לא זז אפילו כחוט השערה. כי צריך להעיר משהו בתוך האדם, צריך להעיר משהו בתוך הלב שלנו,
בתוך הלב שלנו, בתוך המוח שלנו, צריך להעיר משהו שיזיז אותנו מהמקום שבו אנחנו נמצאים. אחר כך, אחרת, מה פתאום שנזוז? זה, איזה סיבה תזיז אותנו מהמקום שלנו? אנחנו מאוד שבועים, כל אחד מאיתנו מאוד מאוד שבוי במקום שנולדנו, גדלנו, התרגלנו. זה, הדבר הכי קשה בעולם זה להזיז בן אדם מהרגלי החיים שלו. אנחנו קשורים עם הרגלי החיים שלנו. ופתאום אנחנו רואים בן אדם משתנה, שובר, ופתאום בן אדם חי עשרות שנים באיזושהי תאווה, בדרך חיים מסוימת, וזה לא אחת כידוע, בפרט בדור שלנו, פתאום הוא קם בבוקר, יש לו כוח עצום להשתנות, להתחיל לשנות דברים. זה, מאיפה זה בא? זה לא דבר פשוט, מאיפה זה בא הדבר, הכוח הזה? זה אומר רבנו אריה הקדוש, זה נקרא התנוצצות המוחין. כוונה מאיר, מתנוצץ אור בתוך האדם, בתוך נפש האדם, והאור הזה נותן לאדם את הכוח להתחיל לשנות את כל החיים שלו. ואחר כך זה צריך לחזור, עוד קצת להעיר, עוד קצת להעיר, כי אחרת תמיד נחזור אחורנית. הכוחות שמושכים אותנו אחורנית הם כוחות עצומים. זה, יש קליפה, זה קליפה, זה נקרא קליפת המלא, קליפת הכלב. לכן הקליפת הכלב קושרת את האדם למקום שלו. לולא היה פה איזשהו סיוע, עזרה ממקום מאוד מאוד גבוה, אדם לא היה יכול לשנות את החיים שלו, אף אדם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, לא היה יכול לשנות. הסיוע הזה זה נקרא התנוצצות המוחין. זה, מה זה התנוצצות המוחין? בקבלה כתוב שזה כמו זרעים. אתה לוקח זרע, אתה שותל אותו באדמה. אתה שותל את הזרע באדמה, אתה רואה עכשיו משהו? אתה לא רואה כלום. הפוך, מה קרה לזרע הזה? אחרי הזרע הזה עכשיו נפסד, הוא נרכב, לפני שצומחים, יוצאים השורשים והאילן מתחיל להתגלות, הזרע הזה נרכב. אתה לא רואה שום דבר. לכאורה, אדם שלא מבין, שואל את החקלאי, מה עשית? תרחת כל כך, חרשת את השדה, הלכת עם זרעים יום ולילה, זרעת אותם באדמה, מה עשית? הנה, אני מסתכל על השדה, אני לא רואה כלום. אז מה החקלאי יגיד לו? חכה עוד חודש. אבל עוד חודש, פתאום מה הוא רואה אחרי חודש? יוצא משהו מתוך האדמה. אחר כך, הוא אומר לו, נו, בשביל זה כל העבודה, הוא לא אומר לו, תחכה עוד חודש. פתאום אחרי עוד חודש עובר, פתאום הוא רואה, מתחיל לגדול. עוברים כמה חודשים, יש פה אילן. עוברים עוד כמה חודשים, יש פירות. פתאום יש פה מציאות שלמה שהתגלתה ונולדה. מאיפה זה הכל התחיל? איפה הכל ההתחלה היה? הזרע הזה שנזרע בתוך האדמה. ואף אחד לא ראה כלום, ואף אחד לא ידע כלום. אז התהליך הזה הוא משל. והנמשל, זה הסוד העיבור. כשאנחנו עולים, כשהבן אומר, הוא לוקח את הנשמות, מעלה אותם בסוד העיבור, נזרעים בתוכנו זרעים. וכמו שבעין האדם לא רואה שום דבר באדמה, כך גם אנחנו לא רואים, לא משיגים שקרה בתוכנו משהו, ופתאום אנחנו, אחרי שאנחנו חוזרים מהצדיק, עובר עוד חודש, פתאום צומח בתוך האדם איזו הבנה חדשה. זה התחלת צמיחת הדבר. וככל שעובר הזמן, הדברים הולכים ומתגלים וצומחים. עד שאדם, אחרי שנה, אדם אומר, תשמע, אני מציאות חדשה, אולי אני צריך ללכת להחליף את הדרכון, את התעודת זהות, אולי יתנו לי מספר חדש. זה לא הבן אדם שהיה פה לפני שנה. אדם אומר את זה על עצמו. איך זה כל זה קורה? זה רבנו מגלה, זה הכל העלייה. שהצדיק מעלה אותנו בסוד העיבור, וזורע בתוכנו זרעים, זה נקרא התנוצצות המוחין, הוא זורע בתוכנו זרעים, ופתאום אנחנו מתחילים להשתנות. הכוח הגדול של השינוי, הכל מתחיל מהנסיעה הזאת על הצדיק. לכן, הרבה פעמים, אתם מדברים עם ילדם, אתה רואה, הוא בכל מיני בעיות, בכל מיני הסתפחויות, הרבה פעמים אנחנו מרגישים, ברוב המקרים, אנחנו מרגישים שאנחנו באמת לא יכולים לעזור לבן אדם. הוא יותר מדי שבוי, ותפוס באיזושהי מציאות לא טובה. מה ההצעה? תגיד לו שיסע לרבנו. תשלח אותו לרבנו. למה? רבנו כבר יטפל בו. מה, יתחיל לזרוע בו זרעים של מוחין אחרים לגמרי. אדם יקבל פתאום דעת אחרת לגמרי. פנים חדשות באה לפה, ואז כל החיים של האדם מתחילים להשתנות. כי הכל מתחיל מאותו התנוצצות. זה נקרא הזרעים, שהצדיק זורע בתוכנו, כל המציאות של האדם מתחילה להשתנות. רבנו אומר, בהמשך התורה רבנו אומר, וצריך לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק כזה שיכול לעשות את כל התיקונים האלה. אך צריך לבקש מאוד ולחזור אחר חכם כזה
ולבקש מהשם יתברך שיזכה למצוא חכם כזה שיקבץ את הנפשות ויעלה אותם ויורד עמהם תורה. ואין אומר, זה זכות מאוד גדולה שאנחנו זוכים להכיר כזה צדיק שמעלה אותנו לכזה מקום. זה, למעשה זה הגאולה, זה הגאולה הפרטית של כל אחד מאיתנו, כי אחרת, מדוע? אחרת אנחנו לא יכולים להשתחרר בשום פנים ואופן מהמקום שבו אנחנו נמצאים. זה תפיסה, זה תפיסה, זה נקרא תפיסה. זה תפיסה מאוד מאוד חזקה שזה קורה. יש בזה נקודה, סוד מאוד גדול בדבר הזה. פעם קצת דיברנו על העניין הזה. התורה מגלה לנו מה כוח הטומאה החזק ביותר בבריאה. התורה מגלה לנו את זה. התורה אומרת לנו, למעשה לגויים, אפילו גויים, עובדי עבודה זרה, יש להם תיקון. הקדוש ברוך הוא לא הולך להשמיד את כל כדור הארץ. מדוע? אנחנו אומרים בתהילים, ידעו חמים, אלוהים, ידעו חמים כולם, ישמחו וירננו לאומים. עד רבה, יהיה גם לגויים יש מקום בזמן הגאולה. יש גם תורה שרבנו מדבר על זה, על הנקודה הזאת. והזוהר הקדוש אומר שעד רבה, הקדוש ברוך הוא שמח מאוד בהתגלות אלוקותו ומלכותו גם אצל הגויים. לעם ישראל יש תפקיד מיוחד, אבל הגויים יש מקום בתיקון ובגאולה. אבל יש עם אחד שאין לו, אין לו, אין לו שום מקום בזה. מחות ימחה את זכר המלאק. יד על כסייה, הקדוש ברוך הוא נשבע שאין שום מקום. הקדוש ברוך הוא אומר, המלאק זה הרע הגמור. אומר הזוהר הקדוש, קצת מקרב לנו, כי זה עמוק מאוד. קליפת המלאק זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. מה זה הקליפה הזאת? הזוהר הקדוש אומר, קליפת המלאק זה קליפת הכלב. כך אומר הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, כאשר יש הזדווגות בין שור לחמור, יוצא כלב. זה לא בהכרח שזה בעולם הגשמי שלנו. אלא, הזוהר הקדוש דיבר בלשון משל. השור זה קליפת עשיו. החמור זה קליפת ישמעאל. כשמזדווג ביחד הרע של עשיו, מתכלל, נכלל, יחד עם הרע של ישמעאל, משם יוצא המלאק. זאת אומרת, זה הרע כולל. זה הרע גם של עשיו וגם הרע של ישמעאל. כך אומר הזוהר הקדוש. ולכן זה נקרא קליפת הכלב. המלאק זה נקרא קליפת הכלב. מהי קליפת הכלב? מהי נקודה של קליפת הכלב? אומר, כתוב בספרים הקדושים, הגאון מווילנה מביא את זה בעוד, שקליפת הכלב, כלב, מה זה כלב? כולו לב. זה כולו לב. מה הכוונה? מה זה כולו לב? קליפת המלאק היא לא מתעסקת עם להגיד לבן אדם לך תעשה עבירות. לא, זה יש לסמך מהם, יש לו שליחים יותר פשוטים מקליפת המלאק. היא קליפה יותר חכמה. מה היא עושה? אדם, הרי אנחנו מורכבים מלב, יש לנו רגש. מה עושה קליפת המלאק? קליפת המלאק מגבירה ותופסת את האדם ברגש שלו ולא נותנת לו להשתחרר ברגש שלו מהמקום שבו הוא נמצא. אדם למשל רגיל לאיזה מקום מסוים, והוא באמת, לפי האמת, טוב לו לצאת מהמקום הזה. בא, הלך הצדיקים הכי גדולים בעולם, רוח הקודש של ים הנביא, אמרו לו, תשמע, אתה צריך לעזוב את מקום המגורים שלך. זהו, הוא הבין בשכל וקיבל שהוא צריך לעבור. הוא בא לעשות את הצד הזה, הוא מרגיש שהוא לא יכול. פתאום הוא נמשך לכל מיני דברים במקום הזה. פעם אמר לי, איזה פסיכולוג שעובד הרבה עם אנשים, אמר לי, אפילו לאדם קשה להתנתק מהחנות מקולת שבו הוא קנה. אם הוא יתרגל כמה שנים לקנות בחנות מקולת מסוימת, אפילו מהחנות מקולת קשה לו להתנתק. מתברר שכמו כבלים, יש כמו כבלים ברגש, שמקושרים את האדם למקום מסוים, והאדם רק מנסה לעשות צעד לצאת מהמקום, הוא לא יכול לצאת מהמקום הזה. זה בכל עולם הרגש שלנו. התפיסה הזאת שגורמת לרגש להיות יותר חזק מהשכל, ואדם, אפילו שאדם יודע את האמת, אבל הוא לא יכול להשתחרר מזה, זה קליפת המלאק שבתוכנו. זה נקרא קליפת הכלב, לא נותנת לאדם להשתחרר. זה עומק דברי חז"ל, שחז"ל אומרים שעבד לא ברח ממצרים. עד שעם ישראל יצא ממצרים, אפילו עבד אחד לא, מאות שנים לא ברח ממצרים. למה? אומרים חז"ל, ברגע שהיה עבד בורח, הוא היה מגיע לשערים של מצרים, מה הוא היה שומע? כתוב במדרש, נביחות של כלבים, הוא היה מאוד מאוד נבהל והיה חוזר בחזרה. הוא היה מקבל, היה מפחד.
מה זה הנביחות של הכלבים? חז"ל אומרים שזה כישוף. זה קליפת הכלב שמפחידה את האדם שהוא רוצה לברוח מהעבדות שלו. כשאדם עבד לתאוות, עבד להרגלים שלו, הוא רוצה להשתחרר מהם, אז הוא בא, הוא עושה צעדים להשתחרר מזה, פתאום הוא שומע נביחות. מה זה הנביחות? קולות פנימיים שמפחידים אותו, תדע לך, אם אתה תוותר על התאווה הזאת, אין לך חיים. לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. זה יכול להיות הדברים הכי, הכי נוראים, הכי הרסניים. ובכל אופן האדם, זה סוד, זה עומק עומק הדבר, זה סוד ההתמכרות. מה זה התמכרות? התמכרות, שאדם מתמכר למשהו, הוא כבר יכול לכתוב תורה, ספרים, למה זה שלילי וזה גרוע, מה, איפה שהוא נמצא. הוא יכול להעביר הרצאות בכל העולם, לאלפי אנשים על הדבר הזה, איך שהוא יוצא מההרצאה, 1,000 אנשים שמעו אותו עכשיו, וכולם השתכנעו, הוא הסביר בצורה כל כך יפה למה זה דבר שלילי, יצא מההרצאה, חזר לשטות הזאת. זה יותר חזק, זה נקרא, המושג של, זה המושג של ההתמכרות, זה קליפת הכלב, קושרת את האדם למקום מסוים. כביכול היא מפחידה את האדם, משמיעה לו קולות פנימיים, רגשות כאלה שאדם לא יכול להשתחרר משם. כולנו, לכולנו יש, לכל אחד מאיתנו יש איזושהי בחינה יותר חריפה, פחות חריפה, שאנחנו קשורים עם מקום לא טוב, עם מציאות לא טובה. באדרבה, בפרט בדור שלנו, ירדנו לעולם כדי לברר את הנקודה הזאת. איך אפשר להשתחרר מזה? איך אפשר להשתחרר אם זה כל כך עוצמתי בתוך האדם? בדרך אגב, זה מה שחז"ל אומרים. הבעל הגויה קשורה בו ככלב בעולם הבא. יש פה איזו תפיסה, גם שזה הולך איתי עם האדם גם לעולם הבא, אדם לא יכול להשתחרר מזה. יש בזה איזה כוח שתפס אותו. כל זה נקרא קליפת המלא. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, תיקון העולם, מחות תמחה את זכר המלא. את הקליפה הזאת, למה? כשאדם תפוס במקום מסוים, הוא לא יכול לרוץ לקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא. האדם אומר, אני עכשיו הולך ואני עושה... האדם אומר, כל מה שאני רוצה זה למסור את הנפש לכבוד השם. באיזשהו מעשה, באיזשהו מהלך, הוא עושה צעד, פתאום הוא מרגיש, מחזירים אותי אחורנית. פתאום הוא מפחד, הוא נבהל, אולי יקרה ככה, אולי יקרה ככה, אולי... אם אני אעבור עכשיו לאיזשהו מקום, אני אלך לירושלים, אולי הטילים שנמצאים פה בחולון יבואו לירושלים. עד כדי כך אדם מדמיין דמיונות. זה יכול להיות שיש חיות, טורפות בדרך, מחולון לירושלים יש חיות טורפות. אם הוא היה צריך עכשיו לנסוע לאיזה מועדון בירושלים, הכל היה פתוח, לא היה שום בעיה, אפשר לנסוע בכיף. איך אדם רוצה? רק לעשות משהו בקדושה, קולות פנימיים מפחידים אותו. זה קליפת הכלב. ובאמת קשה, מאוד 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 קשה להשתחרר מזה, מאוד, לא רק שקשה, בלתי אפשרי להשתחרר מזה. אנחנו מצד עצמנו לא יכולים להשתחרר מהדבר הזה. ופה זה מה שרבנו אומר לנו פה, אבל כשבאים לצדיק, מה הצדיק עושה? הוא מעלה אותנו בסוד, הוא מעלה את הנשמות שלנו למקום מאוד גבוה, מקבלים את התורה, מקבלים את האור באותו מקום שעלינו, ואז רבנו אומר, ויורד עוז מבטחה, שעכשיו שאתה חוזר בחזרה למקום שלך אחרי העלייה, כי העלייה היא זמנית, זה פרק זמן מסוים, זה נמשך, אחר כך הנשמה חוזרת, פתאום מתגלים בתוך האדם כוחות רוחניים, השגות, הבנות, רצונות, רגשות כאלה, ואז בכוחם האדם יכול להשתחרר מקליפת הכלב. וזה נורא מאוד, שלמעשה כל הגאולה תלויה בדבר הזה, למצוא כזה חכם שיוכל לעלות את נשמת ישראל. את כולם הוא יעלה, גם את הממשלה הוא יעלה. יעלה אותם בסוד העיבור. אם הם היו באים בראש השנה לאומן, היה מעלה אותם בסוד העיבור, אז היו רואים איך בישיבת ממשלה אחת פותרים את כל הבעיות עם החמאס. היו מקבלים כזה השגה, כזה שכל, פותרים את כל הבעיות. אז הרבנו אומר שזה נקרא לעלות את הנשמה בסוד הייחוד, ואנחנו יורדים, ואז אנחנו יורדים עם השגה, יורדים עם תורה, יורדים עם מציאות רוחנית פנימית חדשה. היום כבר, ברוך השם, אפשר לראות את זה. כל מי שנסע, יצא לו לנסוע כמה פעמים לרבנו, אז אני זוכר, ברוך השם נוסעים שנים, הרבה שנים, אז מגיעים, ראינו שנים, שהגיעו אנשים, ואתה ראית, רואים על הפנים שלהם, להתנהגות שלהם, איפה הם באו, ממקומות מאוד מאוד לא פשוטים. כי רבנו קורא לנשמות, לכן מגיעים אליו, זה לא בשכל, אלא פשוט הנשמות באים. יש כאלה שבאים עם תת מקלע לזה, אולי נסגור את החשבון באומן.
מישהו סיפר לי, אומר, היה איזה יהודי, חיפשתי אותו כמעט שנה, היה לו איזה סיפור, זה היה בדרום הארץ, היה לו סיפור לסגור עם איזה מישהו, הוא אומר שכמעט שנה חיפשתי אותו, זה סיפור אמיתי, זה היה לפני 3 שנים, 4 שנים, אומר, בערב ראש השנה אמרו לי, סגולה לפרסה לקלוט סכינים, עכשיו הם היו כמה חבר'ה, מדרום הארץ, אמרו כמה חבר'ה, אומר, קנינו סגולה לפרנסה, קנינו סכינים, אנחנו יוצאים מהתפילה, זה שאני מחפש אותו שנה, אני מוצא אותו עכשיו. הכל היה שם. הוא רצה עכשיו לסגור את כל החשבונות, ערב ראש השנה לסגור את כל החשבונות, לבוא נקי לראש השנה. הוא רצה. אבל רבנו, ברוך השם, רבנו נתן בדעתו, רבנו אמר לו, ערב ראש השנה, אתה באת אליי, עכשיו זה הדין של ראש השנה, עכשיו תעשה כזה דבר. אז הוא אמר, אז הוא הבטיח לעצמו שלא, יבוא ראש השנה, ידון אותו, בעזרת השם לטובה, ובמוצאי של ראש השנה הוא יסגור את החשבון. הגיע מוצאי ראש השנה, אז הוא אמר, אוקיי, זה סיפור אמיתי שהוא סיפר לי. במוצאי של ראש השנה אמרתי לעצמי, לא, זה לא, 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 לא לעשות את יצר רבנו. אני אסגור איתו את החשבון, בעזרת השם אני אסגור איתו את החשבון, אבל לא אצל רבנו, לחזור לארץ, אסגור. בארץ סוגרים חשבונות, לא אצל רבנו. הוא חזר לארץ, אז הוא סיפר לי שבא אליו, זה סיפור אמיתי, בא אליו איזה צדיק בחלום, ואמר לו, תגיד, עד כמה אתה עם השטויות האלה? בסדר, אז אתה עכשיו תפגע בו, הוא יפגע בך אחר כך, וככה אתה נשאר בכל המעגל הזה. ואז הוא קיבל על עצמו לעזוב את כל העניין הזה. עכשיו תשימו לב, אני מכיר אותו טוב את היהודי הזה, זה לא פשוט. זה לא פשוט היה להשתחרר מזה. שימו לב איך רבנו, את הבחינה של הקליפת הכלב שלו, איפה הוא העלה את זה, איפה הוא עשה לו את הבירור. באומן, ערב ראש השנה באומן. שיש את כל הזה, עכשיו הוא, אצלו זה חוק חיים לסגור חשבון. זה פגיעה בכל סדרי הבריאה, אם הוא לא סוגר חשבון עם אותו יהודי. אתה צריך להבין את זה. הוא אמר לי, זה קלקול בעולם האצילות עד עולם העשייה, אם הוא לא סוגר חשבון איתו, עם הבן אדם הזה. אז הבן אמר לו, טוב, תחכה עד מוצאי ראש השנה. חיכה. מוצאי ראש השנה אמר לו, תחכה לארץ. כשהוא הגיע לארץ, רבנו שלח לו איזו נשמה של צדיק, הוא סיפר לי, ישבה איתו בחלום ואמר לו, תגיד, מה אתה עם השטויות האלה? מה אתה עושה את השטויות האלה? בסדר, אתה עכשיו תיתן לו מכות, תדקור אותו. זה היה שם שאלה שלפי החוקים של עולם היצירה, הוא היה צריך לדקור אותו. ככה זה היה נקודה, לא להרוג אותו, רק לדקור אותו. לא יודע, זה חוקים כאלה. אז אמר לו, סיפר לי, אומר לי, אז אמר לו בחלום, אמר לו, טוב, בסדר, אתה תדקור אותו, אחר כך הוא ידקור אותך, כי עכשיו החוק אומר שהוא חייב לדקור אותך, ואז אתה תחזיר לו, והוא יחזיר לך. אז אמר לו, אז עוד הרבה שנים אתה תסתובב עם השטויות האלה. אמר לו, אתה כמו ילדים, משחקים ככה, משחקים כאלה משחקים. אז אמר, אם ככה, עזב את הכל. אז פה, זה הלכה למעשה, איך רבנו שחרר את הבן אדם מתפיסה, תפיסה של מוחים כאלה, שהוא חייב לעשות את זה, והוא שחרר אותו, העלה אותו. אז זה רבנו אומר, כל אדם שמגיע לרבנו, כל אחד לפי בחינתו, יש מקום שהוא תפוס שם. אז זה קליפת הכלב, כולו לב. תפס את הרגש שלנו באיזשהו מקום, והשאיר אותנו במקום הזה. וכל התאוות, באמת לאמיתה, זה דמיונות. זה שום דבר, באמת לאמיתה. אבל כשאדם נמצא בתוך זה, אז אנחנו כולנו יודעים כמה שזה עוצמתי והאדם לא יכול להשתחרר מזה. אז זה רבנו אומר, צריך לחפש כזה צדיק שיעלה את הנשמות שלנו למקום כזה שייתן לנו את הכוח, את האור הפנימי הזה שישחרר אותנו מהקליפה הזאת, מהכל אחד מהמקום שבו הוא נמצא. אבל אומר רבנו, לכל אחד כשמגיע לצדיק, הצדיק מעלה לו את הנפש. רבנו נוקט פה בלשון נפש. באמת, זה יכול להיות נפש, רוח, נשמה. אבל רבנו לא אומר נפש, רוח, נשמה, שלפי האמת, בכתבי רבנו הרי כתוב שהצדיק מעלה את הנפש, רוח, נשמה. רבנו אומר פה, הוא מעלה את הנפש, מעלה את הנפשות. מסביר רבנו למה אני אומר פה דווקא נפשות. רבנו מסביר את זה. למה אני אומר פה דווקא נפשות? יש לרבנו סיבה. כי נפש זה בחינת רצון. שכל אלה בני האדם הבאים לחכם הדור, כל אחד ואחד יש לו איזה רצון. והצדיק לוקח הרצונות ועולה עמהם ואחר כך ויורד עוז מבטחה. פה רבנו אומר לנו, מלמד לנו יסוד מאוד גדול. כל נשמה ונשמה רבנו מעלה אותה לפי בחינתה. זה לא שכולם עולים לאותו מקום וכולם יורדים, זה לא כך. אלא כל נשמה ונשמה עולה למקום שלה, לתיקון שלה, לבחינה שלה, לפי העניין שלה, ורבנו מוריד אותה אחר כך.
רבנו אומר, אבל האדם יכול לעלות, כשמגיע לצדיק, למלות למקום יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה. לפי מה, מה הכוח המניע את העלייה של הנשמה בשעה שבאים לצדיק? רבנו אומר, הכל זה תלוי ברצונות של האדם. הכל זה לפי הרצונות של האדם. אם אדם בא לרבנו עם רצונות חזקים, ובא עם תפילות, מעומק הלב, ואומר לה, רבנו, רבנו, תיגל אותי, תראה איפה אני נמצא, עבור, אוכל מחפר אבון, שמעתי בשיעור שיש קליפת הכלב, אבל לא שמעתי בשיעור שיש קליפת עדת כלבים. אצלי זה, אז להגיד לו, יש פה רואי, רואה בלגי, כאיזה זאב בלגי, אני לא יודע, מכל הכיוונים הם מתנפלים עליי, לא משחררים אותי. מישהו הראה לי סרטון על איזה זאב בלגי, שתופס, מה, אי אפשר לשחרר את זה, זה תפיסה, אי אפשר לשחרר את זה. צריך לבוא לרבנו בראש השנה, להגיד לרבנו, רבנו, תראה, יש פה אנשים שיש להם איזה כלב אחד תפס אותם. אותי תפסו עדת זאב בלגי. אני לא משתחרר מזה. הרבנו אומר, כשלפי הרצונות של האדם, לפי כמה שאדם בא עם רצונות, לפי זה הצדיק יכול לעלות אותנו. זה נקרא התערותא דלתתא. זה מה שתלוי בנו. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בחירה בעולם, כי אחרת הקדוש ברוך הוא יכול לגאול אותנו ברגע אחד, אבל הוא רוצה שזה יבוא מתוך העבודה שלנו. אומר רבנו, מה העבודה שלנו בכל המהלך הזה? מה אנחנו יכולים לעשות בכל המהלך הזה? רבנו אומר, הכל לפי הרצונות. הצדיק לוקח את הרצונות ועולה עמהם. הכוונה שהרצונות זה הכוח המניע, הכוח המניע. אז רבנו לוקח את הרצונות, ולפי הרצונות של האדם כך הוא מעלה אותו. אם נזכה לבוא ברצונות, כיסופים חזקים, כך תהיה העלייה יותר ויותר, יותר ויותר גדולה. אחת העצות לחזק את הרצון, שעכשיו חודש אלול. עכשיו בעזרת השם, שבוע הבא, ראש חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, קצת נדבר על זה בשבוע הבא יותר. זה זמן שמסוגל לעורר את הלב של האדם. חודש הרחמים של חודש אלול זה שיש סייעתא דשמיא שמתעורר הלב. אנחנו צריכים, על מה לעורר את הלב שלנו? עיקר העיקרים זה לעורר את הלב שכמה אנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, כמה אנחנו רחוקים מהאמת. אפילו אם אדם ברוך השם חוזר בתשובה, לומד, מתחזק, ודאי שזה דברים גדולים מאוד. אין ספק, כל תנועה שאדם עושה היום, בפרט בדור שלנו, זה דבר מאוד גדול. אבל עם כל זה, יש עוד צד של הדברים. מצד אחד אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא וברוך השם שזכינו, אבל בד בבד גם אנחנו צריכים לעורר בתוכנו את הצער כמה אנחנו רחוקים מהאמת, כמה אנחנו עדיין רחוקים מהתכלית האמיתית. אלא לפעמים אני מרגיש שנשמת רבי שמעון התעברה בי ואני רק רוצה להיות במערה 13 שנה, לא רוצה להכיר את העולם, רוצה להשיג עכשיו את כל תיקוני הזוהר ולעלות לעולמות רוחניים עליונים. לפעמים מתנוצץ באדם כזה התנוצצות, שעה אחרי זה הוא רחום מחפר אבון, אדם עובר ברחוב ואדם רוצה את כל הרחוב. מי שאמר לי, אני לא יודע אם יש איזה גוי עם מחשבות כמו שלי יש. אמרתי לו, כשיהודי יורד, אז הוא יורד יותר מגוי. אז פתאום האדם מרגיש שאני רוצה את כל התאוות של העולם הזה. כל זה, אנחנו לא צריכים ליפול בדעתנו מזה, אלא הפוך. לראות מתוך הנקודה הזאת, לראות כמה שאנחנו רחוקים מהאמת, ולבוא עם הצער הזה לרבנו, לבוא לראש השנה, זה ההכנה לראש השנה, לבוא עם הצער הזה לראש השנה, לצדיק, ולהגיד לצדיק, תראה כמה אני רחוק. כמה אני רחוק מהאמת, כואב לי הריחוק הזה מהאמת, תעלה לי את הנשמה, תיגל את הנשמה שלי כבר מכל השטויות, מכל ההבלים, אני יודע שזה דמיונות, אבל מה אני אעשה שאני שבוי בדמיונות האלה? שאנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו שבויים בתוך הדמיונות שלנו, וזה מעורר ומחזק את הרצונות שלנו, להגיע לאמת, להגיע לתיקון, תיקון האמיתי. זה ההכנה של חודש אלול. ההכנה של חודש אלול זה לעורר את הרצונות שלנו להתקרב אל האמת, ובד בבד לראות כמה אנחנו רחוקים. ואם אדם רואה שהוא מאוד רחוק מהאמת, זה טוב, שלא ניפול בדעתנו מזה, הפוך. אתה רואה שאתה רחוק, קח את הראייה הזאת, את ההרגשה הזאת, ועם זה תבוא לראש השנה. עם זה תבוא לצדיק, עם הראייה, עם ההרגשה, כמה אתה רחוק מהאמת, ואז רבנו יוכל לעלות אותך יותר ויותר. כי זה מה שרבנו אומר,
עכשיו, הרבנו אומר שזה שהוא מעלה את האדם לפי הרצונות. והעיקר העיקרים זה לדעת, לדעת השם בחודש אלול נחזק את זה, כי אנחנו צריכים כל פעם להתחזק בזה. לראות שאנחנו כמו, מה, כל ה... כשהאדם, שכולנו נתפסים באיזשהו תאווה, באיזשהו דמיון, אז אנחנו דפוסים שם וכולנו מכירים את עוצמת הדברים. אבל רבנו אומר, איך שאדם משתחרר מהדבר הזה, זה נראה לו השטות הכי גדולה. הוא בכלל לא מבין מה היה בדבר הזה. זה כחוט השערה, בין מקום שאדם נראה לו שאי אפשר להשתחרר מזה לעולם, וכחוט השערה בכלל הוא לא קשור למקום הזה. הוא לא מבין בכלל מה הייתי שם, מה עשיתי שם בכלל בדבר הזה. ברגע אחד אדם נראה לו שבתאווה זה העולמות העליונים ביותר, הוא רואה זוהר עליון בדבר הזה, ותוך שנייה פתאום הוא רואה שזה בעצם כמו איזה ילד בן 3 שמשחק עם בוץ, עושה הרמונות בבוץ. אז כשאנחנו דפוסים בתוך זה, לראות את זה, לבוא לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, תראה, אנחנו התקרבנו אליך, אנחנו מגיעים אליך, תשחרר, תגאל את הנשמה שלנו מהשטויות האלה, מהדמיונות האלה. ואדרבה, וזה נקרא עולם החירות, שאדם משתחרר מזה, אז הנשמה מתחילה, הזוהר אומר, היא מקבלת כנפיים. הנשמה יכולה להתחיל להתעופף בעולמות רוחניים, פה בעולם הזה. פתאום היא חווה הרגשה מה זה תפילה, מה זה מצוות חסד, מה זה לימוד תורה. מתחילה להרגיש הרגשות כאלה נפלאים ונעלים, שהאדם אומר, מה, כל מה שהייתי בתוך התאוות, הייתי... זה, עכשיו, כשאדם קבל כנפיים, קצת לעוף קצת ברוחניות, אז הוא רואה שלהיות בתוך התאוות זה עצמו הגיהנום. לא צריך לברוא עוד גיהנום, זה עצמו הגיהנום. כשמביאים את האדם חס ושלום לגיהנום, איך מביאים אותו לגיהנום? מראים לו מה זה גן עדן, מראים לו מה זה מציאות רוחנית, ואז הוא נזכר בכל מה שעבר עליו, אז זה הגיהנום. לא צריך עוד לעשות עוד דבר. אז לכן אנחנו צריכים לחזק בתוכנו את העניין של הרצונות, את הרצונות לנקודת האמת. להגיד לקדוש ברוך הוא, בסדר, כן, נפלתי, נכשלתי, הסתובבתי פה בכל מיני שטויות ודמיונות, אבל תגאל אותי. וזה, עם זה צריך לבוא. רבנו אומר שהגאולה, הישועה, התיקון של האדם נמשך לפי הרצונות שלו. אבל רבנו אומר בזה עוד דבר נפלא מאוד, ורבנו אומר, וחכם אדם, כשרוצה דבר תאווה, זה הרצון הוא פגם לנפש. ועכשיו שבא זה האדם לחכם הדור עם נפשו רצונו, והחכם הדור לוקח כל הרצונות ולוקט אותם אחד לאחד כדי להעלות אותם. ואז מלקט גם כל הרצונות והנפשות שנפלו. פה, יש פה סוד מאוד גדול מה שרבנו אומר. אמרנו שהצדיק מעלה את הנפשות לפי מה? הוא מעלה את הנפשות לפי הרצונות. אז עד עכשיו אנחנו מבינים, כן, אם אדם בא עם רצונות טובים, והוא מבין ש... הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שיגאל אותו מכל המציאות שבה הוא נמצא, זה אנחנו מבין, זה התערות הדלתתא, אז הוא מעלה את הנפשות. אבל רבנו אומר פה עוד דבר, הוא מוסיף על זה עוד דבר, הוא אומר לא, הוא לא מעלה את האדם רק לפי הרצונות הטובים שלו, אלא הוא אומר גם לפי הרצונות הרעים שלו הוא מעלה את האדם. וזה פלא, זה דבר פלא. אדם בא לרבנו, יש לו שיגונות, אז זה כולנו. פתאום הוא רוצה כסף, פתאום הוא רוצה מכוניות יפות, רוצה חוץ לארץ, רוצה להיות ראש ממשלה, רוצה את האהבה הידועה, כל אחד עם, עם, עם מה שעובר עליו, זה נקרא רצונות נפולים. זה נקרא רצונות של תאוות, רצונות נפולים. רבנו אומר, הוא מעלה את האדם גם מהרצונות הנפולים שלו. פתאום אנחנו רואים, לא ללכת בכוונה, אבל אם אתם רואים איזה בן אדם, שאומר, תשמע, אני, השם ירחם עליי, אתה יודע איזה תאווה יש לי? אני בוער במיליון מעלות צלסיוס. אז קודם כל נגיד לו שמיליון מעלות צלסיוס זה לא הטמפרטורה הכי גבוהה שיש. יש יותר גבוה מזה. אבל בכל אופן, אז תגיד לו, אתה יודע מה, אשריך שזכית. אז הוא יסתכל להגיד לך, מה, אשרי שזכיתי שיש לי מיליון מעלות צלסיוס? אני רוצה לוותר על זה? רבנו, אז תגיד לו, להגיד לו, רבנו אומר, הוא מעלה אותך גם לפי התאוות שלך. גם התאוות הופך להיות סיבה וכוח לעלייה. כך רבנו אומר, הוא מלקט כל הרצונות והנפשות שנפלו ומעלה אותם גם מתוך כוח זה. ורואה זה פלא גדול. בסדר, אם אדם בא עם רצונות טובים והצדיק מעלה את האדם, זה הבנו. אבל שלקחת את התאוות, לקחת את,
להעלות את האדם, את האדם גם מכוח התאוות שלו, זה בכלל לא מובן. איך זה יכול להיות כזה דבר? זה, עכשיו צריך לחפש מי הוא, אנשים שיש להם הרבה הרבה תאוות, להגיד להם, תשמעו, לכם כדאי לנסוע לאומן. אדרבה, אני בא, אני מתבטל אליכם, אני התלמיד שלכם, אולי יהיה לי טרמפ, אולי אני אעלה בזכותכם. יש לכם כאלה תאוות, אז אני אולי אעלה בזכותכם. אבל זה פלא גדול, ביאור הליקוטים שואל את השאלה הזאת. אומר, איך יכול להיות, איך יכול להיות שהצדיק מעלה את האדם גם לפי הרצונות הלא טובים שלו, שגם זה הופך להיות מעלית, גם זה הופך להיות כוח של עלייה. זה דבר פלא, איך זה יכול להיות הדבר הזה? זה שאלה ששואל הביאור הליקוטים, אחד המפרשים החשובים של ליקוטי מוהר"ן. הוא אומר נקודה מאוד מאוד עמוקה, אומר הביאור הליקוטים, הוא אומר פה נקודה נפלאה מאוד. הוא אומר, כשאדם יש לו תאווה לאיזשהו דבר מעולם הזה, אדם רוצה ממון, אדם רוצה את התאווה הידועה, התאווה הזאת, מה הכוח הפנימי שלה? מה הפנימיות של התאווה הזאת? אומר הביאור הליקוטים, שזה ידוע מאוד מהבעל שם טוב, שבכל תאווה מתאוות העולם הזה יש בעצם אהבה, אהבת השם שנפלה, זה נקרא אהבות נפולות. בפנימיות של הדבר, בפנימיות של הדבר, האדם באמת רוצה את הקדוש ברוך הוא. ובגלל שהוא רוצה את הקדוש ברוך הוא, יש פה איזה בלבול שעשה היצר הרע, הלביש את הכוח הזה של אהבת השם, הלביש את זה בתוך תאוות העולם הזה. זה נקרא, המושג שנקרא אהבות נפולות. אולי ניתן דוגמה על הדבר כדי להסביר את עומק הדבר. יש אנשים שיש להם בעיה. יש להם, מה שאנחנו אומרים זה, מחקר בפסיכולוגיה ידוע הדבר הזה. יש אנשים שיש להם בעיה, יש להם אכילה כפייתית. והם מתחילים לאכול, הם לא יכולים להפסיק לאכול. ממש, זה בעיה. בעיה, הם יכולים, האכילה יכולה להזיק, ממש להזיק להם לגוף. באו חכמים, התחילו לחקור. מאיפה נובע האכילה הכפייתית? מאיפה זה קרה? למה בן אדם, בסדר, אדם רעב, אדם אוהב לאכול, מובן. גלידה טובה, איזה ארטיק טוב, היום יש ארטיקי מאוד טובים של שטראוס, זה מובן. אבל לשבת ולאכול 10 גלידות, ואחר כך לאכול עוד איזה 3 אבטיחים, זה כבר, ואדם כבר לא נעלה מזה. אז מה השיגעון הזה לאכול כל כך הרבה? מאיפה זה נובע? אז זה מחקרים ידועים. אז מצאו, הגיעו למסקנה נכונה ואמיתית. הבעיה של הבן אדם הזה זה לא אוכל. מה הבעיה של האדם? למה האדם מגיע לאכילה כפייתית? האדם מגיע לאכילה כפייתית כי הוא מרגיש בלב בדידות וחוסר אהבה מהסביבה. יש ילד, שהיה ילד קטן, לא נתנו לו אהבה מספיק בבית. הייתה הבית קצת בעייתי, לא נתנו לו מספיק אהבה בבית. בדור שלנו, בהבנותינו, זה קורה הרבה. הילד הזה גדל, אתם יודעים מה הוא גדל? עם חוסר אהבה. אחר כך יכול להיות שהיה לו עוד כמה מקרים כאלה בחיים שהוא נתקל. הוא נמצא במצב שהוא מרגיש בנפש חסרון אהבה. אומרים הפסיכולוגים, החסרון האהבה הזה, אתם יודעים לאן זה נופל? נופל את אהבת אכילה. משם זה צומח האכילה הכפייתית שאדם אוכל. עכשיו אתה נתבונן בדבר הזה, וזה פלא. חסר לאדם בכלל איזה קשר התחברות עם בן אדם, אם זה איש, אולי עם אישה, או עם חבר, או עם הורים, לא משנה. אבל חסר לו בעצם איזה התחברות אמיתית, פנימית, עם בן אדם. בכלל זה רוחני, זה נפשי, זה משהו שבין בני אדם. כשזה נופל, זה נופל בכלל לדבר מאוד גשמי. אז עכשיו הוא מתחיל לאכול אבטיחים בלי הפסקה בגלל זה. בכלל זה נפל ממקום כזה למקום כזה. זה נקרא, זה המושג שנקרא אהבות נפולות. אומר הבעל שם טוב, כל התאוות של העולם הזה זה אהבות נפולות. איזה אהבות נפולות? כמו שאמרנו בדוגמה, שזה בין אדם לחברו, אנשים צריכים אהבה ותמיכה מהסביבה. כך אנחנו בנויים, הקדוש ברוך הוא עשה אותנו. יש בזה עמקות, סודות ודברים מאוד עמוקים, שאדם צריך תמיכה ואהבה מהסביבה שלו. ואם זה חסר, אז זה נופל לאן שנופל. כך גם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יש אהבה עצומה, נשמה יהודית מחוברת עם הקדוש ברוך הוא באהבה עצומה. האהבה הזאת היא נופלת לתוך תאוות העולם הזה. יש איזה סיבות, יש מסכים, והאהבה הזאת נופלת. יתר על כן, אומר הבעל שם טוב,
יכול להיות שאדם יש לו שורש מאוד מאוד גבוה באהבת השם, כי יש בזה דרגות, יש בזה בחינות. יש אנשים שהנשמה שלהם מחוברת באהבת השם במקום מאוד מאוד גבוה. דווקא אדם כזה, כשהאהבה טיפול, אתם יודעים לאן היא טיפול? לתאוות משוגעות לגמרי של העולם הזה. מדוע? כי יש לו משהו עוצמתי מאוד גדול בנפש שמחפש את אהבת השם. התבלבל, היה פה איזה בלבול, איזה מסך בדרך, האהבה הזאת, כל כוח האהבה הזה נפל לעולם הזה, נפל לתאוות העולם הזה. אומר הביאור הליקוטים, בכל אהבה נפולה יש ניצוץ קדוש, שזה אהבת השם. כשאנחנו באים לצדיק עם כל התאוות שלנו, עם כל השיגונות שלנו, אומר הביאור הליקוטים דבר נורא מאוד. אומר לרבנו יש את הכוח לשבור את הקליפה החיצונית של הדבר, לקחת את הניצוץ הקדוש שיש בתוך אהבה נפולה ולהתחיל לעלות אותו לשורש. לכן גם עם הרצונות הרעים שלנו רבנו מעלה אותנו. אז אדם יש לו מיליון מעלות צלסיוס, אבל המיליון מעלות צלסיוס שאתה בוער לתאווה הידועה זה מיליון, זה 100 מיליון, זה 100 מיליארד מעלות צלסיוס של אהבת השם שנפלה לתוך קליפה, נפלה לתוך לבוש כזה של תאוות העולם הזה. איך אתה יכול לשבור את הקליפה הזאת ולעלות למעלה? אז זה מה שאומר, זה מה שרבנו אומר, כשבאים לצדיק יש לו כזה כוח להפוך את התאוות, לגלות שהתאוות זה רק אהבת השם. וזה התהליך שקורה, זה התהליך שקורה. אמנם רבנו אמר, אני יכול לקחת לכם את היצר, ובנסיעה אחת, לא בנסיעה, בחמש דקות בציון רבנו היה יכול לגמור את הכל. אבל רבנו יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו, והוא רוצה שזה יהיה מתוך בחירה ועבודה, לכן בכל נסיעה נשבר איזה בחינה. לאט לאט, זה תהליך. כדי שיהיה לנו עבודה ובחירה בדבר הזה, אז זה נעשה מתוך תהליך. וככל שאנחנו יותר מתקרבים לדרך של הצדיק, לעצות של הצדיק, לאט לאט הוא מעלה את כל הנשמה שלנו מהשבי שלה. לכן, כשבאים לרבנו, אז בוודאי שהרצונות הטובים זה מעלית. זה כוח שמעלה את הנשמות בסוד העיבור. רבנו חידש לנו פה חידוש מאוד גדול. גם הרצונות הרעים זה גם כן מעלית. זה גם כוח שמעלה את הנשמות. וזה מה שאומר, מסביר לנו הביאור הליקוטים. זה בגלל שבכל תאווה יש ניצוץ קדוש. יש אהבה, ועד רבה. אהבה היא אהבה הנפולה, האהבה הקדושה שנמצאת בתוך האהבות הנפולה, הנפולות הן עצומות מאוד. אומר הבעל שם טוב, זה כתוב בספרים הקדושים. באמת, למה יהודי שנופל לתאוות הוא נופל יותר מגוי, הרבה יותר מגוי. גוי יש לו את הבחינה שלו, את העדה לדמות של התאוות שלו, של השגונות שלו, שם הוא נמצא. יהודי הרבה פעמים בוער בתאוות, או באור אין סוף הוא בוער. למה? כי הוא קשור עם מקום כל כך גבוה, האדם היהודי קשור עם מקום כל כך גבוה, שהוא נופל, אז הוא נופל עמוק מאוד. כי היצר המלביש מתלבש על שורש, על אהבה שבקדושה מאוד גבוהה. והצדיק יכול לברר לנו את זה. אז כל פעם שאנחנו באים לצדיק, הוא מתחיל לשבור קצת עוד קליפה. עוד קליפה ומעלה את האהבות הנפולות. לכן, אם תראו, תפגשו איזה מישהו, יגיד לכם, תשמעו, אני משוגע. אני משוגע מרוב התאוות שלי. אז תגיד לו, אדרבה, אשריך שזכית להיות משוגע מהתאוות שלך. תיסע לרבנו, ורבנו יהפוך לך את זה, יגלה לך את האהבה שבקדושה. זה, פעם הזכרנו את זה, שכתוב שישוע בן נון, לפני הכניסה לארץ, אז הוא כידוע שלח שני מרגלים. שני המרגלים היו כלב בן יפונה ופנחס בן אלעזר, הכהן. שלח אותם. אז הם הגיעו לרחב, כמו שאנחנו יודעים, הגיעו לרחב. רחב הייתה מה שהייתה, כמו שהגמרא אומרת, הייתה פרוצה מספר אחד בעולם 40 שנה, אבל בסדר, פרוצה, אבל חסד, זה לא זה. העלתה אותם לגג, לעליית הגג שלה, כדי להסתיר אותם שרדפו אחריהם. הם היו בעליית הגג. אז אומרים חז"ל, מה היא עשתה בזמן הזה שהם היו בעליית הגג? אומרים שם איזה יום, יומיים, מה היא עשתה בזמן הזה? אז ביריחו, אז יריחו זה שורש של ארצות הברית, זה שורש של תרבות אמריקה. ובאמריקה כתוב, time is money. כל רגע ורגע אפשר להרוויח כסף, לא מבטלים. אצלם, כמו שצדיק יודע מה זה ביטול הזמן לבטל תורה, ככה אמריקאים יודעים מה זה ביטול הזמן לבטל כסף.
מה זה, חבל על כל דקה. אומרים חזל, רחב, המשיכה לעבוד. המשיכה לעבוד. אחר כך, ופתאום היא קיבלה הרהורי תשובה גדולים. אז היא קיבלה את הרהורי תשובה הגדולים, כתוב במדרש, עשתה תפילות, התבודדות. כשהיא שלחה את המרגלים, היא אמרה להם, וידעתי כי לא קמה רוח באיש. מה הכוונה? מה היא התכוונה להגיד? היא התכוונה להגיד, בפשט, היא התכוונה להגיד שעכשיו כל העולם כבר, כל האומות, כל העמים פה בארץ יודעים ממכם, וכולם מפחדים ממכם פחד גדול מאוד, ולא קמה רוח באיש. לכן אני רוצה להצטרף אליכם. זה הפשט, זה הפירוש הפשוט שהמפרשים מסבירים שהיא אמרה להם לא קמה רוח באיש. זה פירוש אחד. רבנו אריה הקדוש אומר פירוש אחר לגמרי. פירוש נורא מאוד. אומר רבנו אריה הקדוש שבשעה שכלב ופנחס היו אצלה בבית, היו בעליית הגג, היא המשיכה לעבוד, כמו שאמרנו. ואז מה קרה? אי אפשר היה לעשות עבירות אצלה בבית. לא, אי אפשר היה לעשות. פתאום, עכשיו זה לא, זה מספר אחד בעולם. הגמרא מתארת את גודל הכוחות הטומאה הנוראים שהיה לרחב. הגמרא אומרת, מפליגה מאוד, שספק אם מבריאת העולם היה כזה טומאה כמו שהיה אצל רחב. פתאום, מומחית מספר אחד לעורר את כל כוחות הטומאה והתאוות, פתאום אפשר לעשות עבירות אצלה בבית. היא אומרת, זה הכוונה לא קמה רוח באיש. לא קמה רוח טומאה לעשות עבירה באיש שהיו אצלי בבית, שבאו לעשות איתי עבירות, לא יכלו לעשות עבירות. אומר רבנו אריה הקדוש, למה לא יכלו לעשות עבירות? אומר שפנחס ואלעזר, סליחה, פנחס וכלב בן יפונה היו בעליית הגג, אז הקדושה שלהם שברה את כל כוחות הטומאה שיש בבית. אי אפשר לעשות עבירות, הצדיק נמצא בתוך הבית, לא יכלו לעשות עבירות. אז רחב הייתה באמת, בפנימיות רחב הייתה נשמה מאוד מאוד גבוהה. הייתה נשמה מאוד גבוהה. ואז, אומר רבנו אריה הקדוש, אז היא הבינה מה זה קדושה וטומאה. עד הרגע הזה היא לא הבינה מה זה קדושה וטומאה. פתאום היא רואה, הכל כרגיל. בסדר, עשיתי חסד, הכנסתי שתי מרגלים אליי לעליית הגג. זהו, שכחתי, הם עכשיו שמה, שיוכלו, ילכו. ממשיכה לעבוד. פתאום היא מרגישה, הבית זה לא אותו בית. אי אפשר לעשות פה עבירות, אין פה חשק לעשות עבירות, לא רוצים לעשות עבירות. עכשיו פתאום היא מזהה בתוכה, גם אני לא רוצה לעשות עבירות. טוב, בסדר, אבל אני חייבת לעשות, זה עבודה, זה פרנסה. יש לי משפחה שאני מכלכלת אותה. אז היא מביאה לשם את הגברים. הגברים לא יכולים לעשות שם עבירות. זה הכוונה, לא קמה רוח באיש, אין רוח תומה לעשות עבירה. רחב, מצד שהייתה נשמה בפנימיות, הייתה נשמה קדושה מאוד, היא אמרה להם, היא הייתה בהלם. מה, אומר רבנו אריה הקדוש, מה היה התדמה של רחב? התדמה של רחב הייתה שכוח הקדושה כל כך עוצמתי וכל כך חזק שיכול לשבור את כל כוחות הטומאה אצלה בבית. הבית שלה שזה היה היכל קליפת הניאוף, הבית שלה. מה זה כתוב? חז"ל אומרים, לא היה שר ושליט שלא בא אליה. אומר רבנו אריה הקדוש, מה זה לא בא שר ושליט? אפילו שרים של מעלה היו באים אליה. אנחנו לא מבינים מה זה, זה דברים רוחניים בתומה, זה כוחות תומה נוראים שהיו שם. ובאו הצדיק בא אליה הביתה, פנחס וכלב, שני צדיקים באו אליה הביתה, שברו את הכל. אומר רבנו אריה הקדוש, מזה היא קיבלה את הרהורי תשובה. ההתעוררות של התשובה שראתה את כוח הצדיק. שכוח הצדיק יכול לשבור את הקליפה שלה ולגלות לה מי היא באמת. לכן כתוב במדרש, מה עשתה רחב? רחב יצא למרפסת, היה לה מרפסת ועשתה שם התבודדות. יש את התפילה של רחב, איזה תפילה, היא רצה שנזכה לכאלה התבודדויות כמו שהיא הזדחתה. ואמרה לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאני אנוסה ולא ידעתי וירדתי ועברתי מה שעברתי, קבל אותי כמו הבת שלך. עכשיו התחילו להיות להשגות, רק אחרי בא, זה אומר רבנו הרי והזוהר, שיש שתי מדרגות, בכלליות יש שתי מדרגות בעם ישראל, מלכות ותפארת. אז היא אומר שהיא קיבלה השגות, אז היא אמרה, לא, אני גם לא רוצה להיות במלכות, אני רוצה להיות בתפארת. נתתם לי אות אמת, אות אמת זה התפארת. אז היא ביקשה, היא אמרה להם, תקבלו אותי בתור גרה, אבל בתפארת, לא במלכות. אז הם אמרו לה שזה כבר בלתי אפשרי. כי כולם במלכות עכשיו. אחרי שמשה נפטר, כולם ירדו למלכות, רק בימי משה יכלו להיות בתפארת. אז כל זה ברגע אחד, משיא הטומאה בעולם, פתאום הוא העלה אותה לכזה מקום, רק הנוכחות שלהם בבית העלה אותם לכזה מקום גבוה. ברוך השם שאנחנו נוסעים לרבנו,
עם כל הרצונות האלה שלנו, צריך לדעת, שעכשיו אנחנו בחינה שבאים עם כל השטויות, עם כל הדמיונות שבתוכנו, ורבנו יש לו את הכוח, כמו במקרה של פנחס, ופנחס בקלב בן יפונה, יש לה את הכוח לגלות לאדם מה אתה חושב על עצמך, שאתה בשיא התאומה. בסדר, מן הסתם יותר מרחב לא ירדת. לאן הם העלו אותה? איך שהיא קיבלה את הרורי תשובה, לאן הם העלו אותה? היא לא רק התגיירה, כידוע, היא התחתנה עם יהושע בן נון, שזה הפלא הכי גדול, שהיא העלה אותה לכזה מקום גרוע, שיהושע בן נון ידע, זה הזיווג האמיתי שלי. שהזיווג שבא ממקום כזה, זה הזיווג האמיתי שלי. כי מדוע? כי הצדיק רואה את פנימיות הנשמה. הוא יודע שהנפש הבהמית והתאוות זה רק לבוש. זה לא הנשמה באמת של האדם. שהנשמה האמיתית של האדם זה הנשמה הקדושה. לכן יהושע בן נון לא התבלבל. יהושע בן נון ידע איפה היא. הוא 40 שנה היה בשיא הקדושה של העולם, היא הייתה בשיא התאומה של העולם, עכשיו הוא אומר לה, בואי תתחתני איתי. פלא גדול, איך כזה צדיק בא מתחתן איתה? כי יהושע בן נון ידע שהנפש הבהמית זה לבוש חיצוני של הנשמה. ואדם יכול, כמו שאדם מחליף בגד, אדם יכול להוריד את הנפש הבהמית. וזה פעלו פנחס וכלב ונפונה, שהורידו לה את הנפש הבהמית. הפלא והחידוש הגדול שזה היה ברגע אחד. לצדיק יש כזה כוח, ברגע אחד הורידו לה את כל הלבושים האלה. בעזרת השם, שניסה השנה לרבנו, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. אלא אם כן, יכול להיות, צריך לקנות כרטיסים, אבל יכול להיות שזה יהיה טרחה לחינם, אבל אדם יקבל לזה שכר. יהיה טרחה לחינם, כי יכול להיות שכבר נתפלל עם רבנו בירושלים, כי בהר הבית יהיה מחולק לחסידויות. יהיה סאטמר, גור, ליטאים, כל עם ישראל יהיה שם. אז כבר אנחנו אומרים, מצד ימין, שם יהיה בית כנסת של רבנו. רבנו יהיה שם, רבי נתן יהיה שם, רבי שמעון בר יוחאי אמר לרבנו שהוא יבוא להתפלל איתו במניין שלו בראש השנה. בעזרת השם, אבל מכיוון שיהיה צפיפות במניין של רבנו, יבואו הרבה, אז כדאי לקנות כרטיס עכשיו כבר לאומן. למה? כי מי שיקנה עכשיו כרטיס לאומן, זה מבטיח לו מקום בבית המקדש, במניין של רבנו. אז מי שלא קנה כרטיס, שילך לקנות כרטיס. ובדרך אגב, מי שמעוניין, אפשר לברר את זה בחוץ פרטים אצל דוד, בעזרת השם אנחנו עושים בראש השנה סעודות ביחד. אז מי שרוצה להצטרף יכול לברר את זה בחוץ ולהירשם. יש מקומות מוגבלים, אבל נשתדל לדחוק כמה שאפשר. אז אפשר לברר את זה בחוץ. אז על כל פנים, זה אם פנחס וכלב עשו את זה ברגע אחד, שרו את כל הקליפה, אנחנו באים לרבנו בערב ראש השנה, נגיד תיקון הכללי, נעשה בידוי דברים, פרוטה לצדקה, נגיד לרבנו, כמו שכלב ופנחס שברו את הקליפה של רחב, הנה יש לך עוד איזה רחב אחד עכשיו לטפל, שבור את כל הקליפה שלי, את כל הקליפה תשבור, תגלה לי את הנשמה הקדושה, ויהיה רצון שנזכה לראות את הגאולה ברחמים חסדים. כמה שאפשר, ובפרט שאנחנו רואים, שמענו את הקולות. ידוע מה שהגמרא בסנהדרין אומרת, אנחנו שנה שישית, בראש השנה הקרוב מתחילה שנת שמיטה כידוע. הגמרא אומרת, בשישית קולות מלחמה, בשביעית מלחמה, במוצאי שביעית בן דוד בא. אמרנו כבר בעבר, להגיד בוודאות אנחנו לא יודעים, אבל רואים סימנים גדולים. מה השם יעשה עם זה אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו רואים סימנים מאוד גדולים. אחד הדברים החשובים ביותר, וכל הצדיקים עכשיו מדברים על זה, שאחד הדברים הכי חשובים עכשיו זה לקרב את הרחוקים. צריך לדעת, והחמאס לא יודעים איזה, הם מקוללים לגמרי, אבל הם עושים לנו טובה גדולה, הם מעוררים את נשמות ישראל. ברוך השם שהנקודה הטובה הזאת מתעוררת מאוד, הנקודה הטובה הזאת. אז לכן
כמה שאפשר לעזור בהפצה, להפיץ, לקחת אחד המרבה, אחד הממית, כל מה ש... אפילו מעט, העיקר לקחת הפצה ולהפיץ, כי זה פועל, זה עושה פעולות. בעצם העובדה שאנחנו אכפת לנו ותורכים ומשקיעים בזה כוחות וזמן, צריך לדעת, זה כפשוטו כיפת הברזל. ההגנה האמיתית, שבוע שעבר יצא לי לשבת עם כמה חיילים שהיו, כל התקופה היו בתוך עזה וסיפרו לי כאלה ניסים ונפלאות. צריך לדעת, ממש, הם אמרו לי במפורש, אמרו לי, חלק היו שומרי תורה מצוות, חלק לא, אמרו לי במפורש, כל מה שהיה שם זה רק ניסים. זה לא היה שם בכלל טבע במקום הזה. הם ראו עין בעין, החיילים שהיו שם אמרו לי, ראינו עין בעין את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. והם מאוד התחזקו, מאוד מאוד התחזקו באמונה. בשלב מסוים, סיפר לי מישהו מגולני, לא, החיילים לא הסכימו להיכנס בלי תהילים, בלי איזשהו דבר של קדושה. אז לחזק עכשיו זה דבר מאוד מאוד גדול, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים.